מוצי שר וזויה יצטו שפה א', תיו שנו מברוכה, אני דרוך, אמרת דגרוך, האישי דגרוך, היושב נדול כנעבר שם. זה רד מסך, תף נרד לו עם פרשס, היעצה. דבר על אונם את השי נזח, איך נאמו לגוון, איך נזוי איך לגוון, צריך וייקן, בן רב, רב ניסן, קראת שם רב לפני שלהם, מה משודר כבקוידש, מה לא מקוים, פני מרב, קראת שם רב, זכרנו לך מוי רב הרבי. יחזור לכם, אם דרשת צעת, אם דרב לזווק, נפיל פער דמוח, עצום קשר, לידר, לידר, מה צריך ממש, או מה ממש בהם כמפיל, מהיין על המעבו, בסגבים, בצילי דמם ניסה, בן רב, זכרנו לך. שעסך מגרד פנדם, האפשר אלפון, וסזור לכם, צריך וייקים בהם, היית הגרויס אותם את חוכם בניגלי וניסטר, אוי בית השם, האי שמס, הגרויס הפיקח, אינו תסך סייאת הדשמי, ריח הקוידה של אלן יונם, אין סידמם דה אבוי דס הקוידה של מגדים מערב, אבוי דס התפילה, אבוי דס התויר, אבוי דס האחידה, אבוי דס השבס, לזמן הם יומתוי מסמפיל דקדישה, מהם מסמפיל בערב. התנחמו לזריך גם אין סידן שבס פרשת והיה יצא בהם. ונום לפיום אנחנו הולכים לזוקת, אז אבל בזוג אנחנו לא נקימן, אז יש מן נקימן צמרי רב משאב השיבה. אז אחרי זה גבין, עכשיו זה היה יצא שאב השיבה. או בגזוג, אז פעם שזה היה יצא, לאין פנוח תאפתו ערך לשאב השיבה. שיבי יסרו יד השם נגיח, כי חשבת בבנך מלגן צזח. אין, אתם בגזוג, אז שתה את נוחה, זה הכניש לנו דאפתו ערך, אין דפר שעליים שתה את תוכת. ושיבו ארץ צוינכו אשמה. יתר גדול כאילי, אדוסי שיבו יסרו אל תקד רוילום, אבל ושיבו פרשת וייצא דשב השיבו פינד הרבס. וזי דפן זי זוד האחראי, זי דפן אחטינגם ארץ צוינכו אשמה, נעמול זן זה מויל אין דאחראי ספינדם, זה מויל בטפקית, איזה טרחת נובזיך, זה טרחת נשפינד המוילום, איזו שיבו יחזוק ציח את שיבת נדוקטר ארץ צוינכו אשמה. ודיבר פיחוך המחיים סוסיים מישק. בהם מסתכל, אין די אף תוירף מפרש השיבה, איז דרם איזה שבא שיבה לך, אין השאר לצמריף תסון שבא שיבה, איזה שבא שבא שיבה. אוי פסר את זה דף תוירף בפרש לסת שבא שיבה, אוי פסר את זה סל סמד שיבה, איזה שבא שבא שיבה. רבשי ירד על צפינן. אין דרם איזה סל צבאידה, פרו סתיים פשבא שיבה, אבל תסל סמד שיבה. יסדו אותה, כי אין דף תוירף בייצה, דר שבא סכם נשאור רף שבא שיבה, אבל שבא שיבה, כמה נשאור רף מבלעין דזל באף תוירף. Du brauchst gerade gemacht an den Sikis, wo sie in den Reizen kretschen und da kriegst du ja schon singen. Wo sie beweist, sagt man, weiß man, singt man als Neginim von Zadig Atum und Ifroch, weil er heißt ein Teitelbaum. Und bei den Zadigim nicht nur den Numen, aber viele der Mischbuche nur noch umgegeben den Zadigim mit der Psachäschen. Du, bei den Zadigim, der eigentlich für Remar und Kretschen und Reizen Rosenbaum, זה כבר גמח תניגם, זה פס צריך לדבר אותו, לפני שעה בשיבה, איך אתה לאיסרו אל יפרח כששם? איך אתה כזין ידם ניגם? איך אתה לאיסרו בבין, יפרח כששם, ויחשבו שם, ויחשבו שם, שובו שם כלבונן. איך אתה לאיסרו בבין, יפרח כששענו, ויחשורו שוב, ויחשורו שוב, שורו שוב כלבו ליין.
Aber der Rambam sieht davor, was damit gemacht hat, Jeschua Bezile, Bezile de Maimnisse, aber der Rambam sieht damals, wenn wir drei Zabar Reben, bei Erbe Chayiden, und sie ist ja Dussem Bahre Rekoide, sie das allemal der Pchina KGD auf Bezile de Maimnisse, in Yeshiva, dort kämen Shiveti, mit solches ist Shiva Mahave. In Dussem Tepchat, Eich Atal, Esu Gifach Kasheshanu, bei Yach Shurushim Kalavuna, in Dussem Dort, Dussem Shurushim, von den Größen Menschen, von der Rebbe Remotche, von der Rebbe Remotche, von der Rebbe Remotche, von der Rebbe Remotche, von der יאלכי ינחויסו, בוס דה קינדר דגיים ואתה בדרך הקוידש, ויחה זה היסוי דוי, יושי ויש ומציא לדעת, דלת ריים כבר לצדיק, כי מזוות עודו דריניין, המזויך לצדשי ומאב. זדוף השידן הזך, נוכן דאף תוירו, וסוכבים לשרד נופינט, בוס נתרד מדקים מדי גשירים, חזום נזך, בוס חדוגזוקט, פרעיו, אחרי הדלי דיו קימה דו בסמדרש פין... זה בסמדרש פין... פין דרב רב סול וישן צרב פין בני ברק זה בסמדרש פין בורו פאק ונחזור חיים על היוץ צרד השלושי לסטרדות יש מחס חלצי נווינטר פיוץ וסטסגים וייצה אחרי בזה גם בסן נקידס נוסעים אין יונו פין מסר אסק נוסגרת ואין ליים יד ריין את בר שם תבזוק מרד זך נגיירת עושי למנש עתו צריך מתגל תנזך אז גם סקלל עושה אותו סמידגל, נשכמתם תזך, ושמח צריך מחלוי כסנצוי של צדיקים, וכילי וכילי. אין על המידגל, תמיד ראי פשטל גאולפן, איז עבד הגרת עשי עד נעין, צריך איזה כנמינה, ושמח משנה מגיל הססטה בדרייני, וסקיק תוס טבע, מדיתה באמס יש לוקשים טבע. אם מזה התממש, אוי לך בתו עם יאי לך בטח, דוס דה סדרס, וסמרת פיין כבוביני, שי גם עמידי תמימס, את השגיזך ציגפן, את השגמח כמפסומת, את גזיכצים את הקשר הזן, את הגדים דמייבה שמתמימס, נסעת אוזקי כמעט אז הגעי דלי גדי ותהי ינבלת. ועל בואו תאיסו וקים את הברוכס ותגעת די ותהי ינבלת עם מויסה מושיח, מהתנטורים לתרצום תלגית הזכן, נהיין כבר גיבלים אוזקי שפיטי גנצת. אז היו דריש מרגיל את הפעם משיח את קימן, את זן דמצב, אז דרו סדגיים את אמס, את תשוב ניש רוכתי, ניש גשמיס, אז היית אוסקיקן. In der Zeit mit Shaker, das geht noch nicht alles. Aber bei Seufe Shadur, das ist nicht so, dass der Himmel schwimmt darauf. Wir kennen Schuppen an dem Eibischen. Eisov hat Maschkiya gemein Jum upzina an dem Zadik Ador Yitzchok Uvini, als er der Zadik Emes, in Versteiz Chere der Bachor, es kommt zu ihm. Aber viele sind der Bachor, wenn er sich scheig, jetzt kämen ihm nicht geben, alle gute Sachen. Aber er hat Maschkiya upzina, in Jank Uvini gemein Yishtom, Yeshua Yulun, sie ist ein Lern, und er probiert sich zu bearbeiten, dem Taten, er probiert sich zu bearbeiten, dem Reben,
אז יא וייס אפ לאסט אפ פון אייבשן איז האט געפילט דאס קונד אבער דער לאסטע רעג דרייבשט דער הולף פון דרייבשט די גיימ דע נבי אפ ריף קים זא מאכן די זאך ווען מיך איז פארט פון דער גאנצער זאך אין בדרך לא דרך אדר ינק ושטום מסליח גווין ציגווין אין דעם וועלס מחל דעם סוד גייסן גויס אפ פיקך אבער סאט נישט פיקך פיקך סיגון שאלט זי יאט דשמאי לאק מגל סיאט דשמאי דער וואס וואי דו איז חדוך אב מאסקי באשם יום der jang gewinne soll gar der teure soll gar der ms versum ich lecker buche ms gar der meibersten et er hat sich im social dort alles bekommen in eis auf aber jung kann sich schmecken jang gewinne doch gewiss beschato noch dem so man sich gewinnen bis hat mir hab wenn gewinnen inger schicker mit weil es gewinnen toll gehaget ins verkaufen der beheure eis hat sich gewiss das app so verkauft der beheure ויאנקווין את גליס ברגע, אתם פקויבת בחוירה, או את הגליס יצמנו שזה מקור על פי תוירה, איזה שדראי משתראה לכם על פי דין, נקיטר כן שום קטן, אבל נכנות בחור. אז זה עבירה שברים לו, זה גם ברוך יהיה. אידר איני זית מכסיידה, סנו מנשן, זית, תראים סיבייה ויצחק וסייסו, ועבד יאנקו בתוך גביס, אפילה אייסו, ועבד גמיינת את הצדיק, אבל עבד את הגביס זכרה על המול היאנקו ויני, דבר שם את הזוגת שם, עזעת אייסו ותוגנה, אתם תאטן, כן קשים צדיק, קשים צדיק, נג'ין כשלט סו בקינדו. אבל כפון עם יאנק, זה כפון עם יצחק בתוך גביס, אז אפילו באייסו איזה ער לחרי, דוס, אבל עבד איזה נישט יאנקו וסיקילה קדישה, קילה תויר, קילה רבוין שלהם, מאוד גאות מה, אביני שזה תוכל בחור, הנה זה רשומיים, המח נשכן הווירס, הפוביר סטימוס מידה, ואתה גאות עסקים צריכים. אבל עבד, עובדים אויפן הזה, זה השייג יצבד, הקמן הם נשגעים דל לגיט הזכם, ולראו שהוא מרנקים מלכו לסף רחיקה וכין. יוויה אבי צחק הסייסב, נשת פשעת, משנגרד וריבקו, אגדף שלהם וריבקו אבו הסיינקו, נריבקו אייבס נסגעים בעצם, ויהיה אבי צחק הנשגעים בעצם, אתם ליפגעת, אתם העוז גביזמר ליפשף, את וינגדם ועל השחר ריקים דף מהמקר אבזן. נדוס זה איני אמוס ובאס תחוס כסדר דף מייסן, המנשקן זה את הסך פון דבר זכן, מנשקן רבלת מצייכן, מנשק קליגה מנש, באמס קליגה מנש, אם בסוף דו תמים בזה גם מנש גאית מתנה איברשן, סקיק צ'נוס, או בדלצת הרגע, ואי יהודה אחת בקאי בייס, סקיק שם דלצת הרגע, או בדלצת הרגע, את האמס הרחיל דייס אני מצליח. אני שחזר שום צמזלת, אני כאין, אני שתורת מנהלס פין קינדר פין צדיקים, מסיידיים, לא צרתיים, חודיות, או במיין מרוסרים, זה חיובי, זאת אומרת, זה אם בדרב הרב סול, די ניפי בוילך ואתם ילך ביתך. דרוב המשאר, איפה נטרוף נאמו לצאת, וסגזות, בקים בבוי כזו, תנוף על דובה בפי בוילך ואתם ילך ביתך. ותרגמתי את זה, שעל ידי שלאי איכפס לי מחליש הסדס, אין נוס מנפי לסמויכם. דגרוי סמן שמוך תסך מנפי לסמויכם, אז תרוב תוידג ונסיקים פנדר לצור, זאת אומרת, מגן הברד, מרם סף מרוב, אז אפי דרביסט ובחילי, in obat obat open gewismen schmaim oilach betem alles in der reibster adem menschen nachn gein bei arbeit nach viele dem zarte kador dem reben die gein mit meibischen der reibische besuch schon du so geblieben sagt man in der sagt man wird gewiss das alles shaker und verkehrt hat der machaze gewesen besuch schon du dem schon tauf aber gesucht dem zochet das paar schon ja jetzt jan gewinnt gesucht das sie lamal sie seine luren doktor אס איינה אל אורים אל האורים מר חיינים מר דיינים איך מגיעים בעד הצדיקים שם ואייבר בעד התחת יצחוק בעד הזייד אברום בגרסת המן שפין דברת יצ פרליר זה הקשן ג'יצן די ישיבה הקשן ג'יצן ברנטיש של אברום ביני ברנטיש של יצחוק זה אין דה פחד יצחוק זה אין דה אבס השם של אברום עובר עצר שכמעט פרלם אבל כאי שנשענד עצר לך מחזק ומאין חוז אברום על איסן עם אוהב צהר ומברי דרייבש זה איך דרייבש כנף דמנש און דם צעד לקוחת. אז מי מה שם עצמם, זה רייבש תפדיח נשת. דרייבש תרזו אוי אוי ובי אם אני חבר סקבוי את הדרייבש של אלמודו. איני חשן גנים את די חשן און גנים את הקדישה וסך הגדב תוירו מגין המצלה. חשן און גנים את הקדישה וסך הגדב די ירשמיים פן תתן דאב ופן זיידן מדי תוירו פי שם ואי וחשן אלס גנים את. יצ בי מול זין דרייבש תבוא נראה אותך גבר איזה סגן בד ניטריקסט המנשן עושתים את אי סבלובן in das Kind dance, in lernen, in suchen Teilium, sie steht in der Sein, an dies alles kein Umwischen. Dem größten Kischefmacher, der größte Macher, Luven Arami, mit Eiso, die sehen dann Teure, mit dann Kedische, mit dann Tmime, sie pschiet es, du sie talen, mach nie sein. Der Joische war Julim, muss er gewinnen, alle של Schem, alle של Eivler, alle של Abuam, alle של Yitzchok, da alle Sachen müssen du begleiten. Aber wieder, der Rebbe Rapsu lochet, amun Menschen nach einer Rebbe, gehen wir weiß nicht, wie sie bei alles in der Reibe steigen,
ונהג דף תרוס גן דח ציור סטוטיקין וסבסבס אפילים שכתפילה. הים קווין עוד גדף תום דצמיים צפון סקירות שגרוף כתפילה. היוס פצדיק עוד גדף זן צבל וביור ונתפיסת שגרוף כתפילה. סטו זכם עושה פרינציפ מודרעי בשתף השתי את הסמי זן הזה. עוד סדר רבי עושו מחזי גמן, אל תף דוזיצים ראילי גנטת נדרישי, סמוי שהיית דשכין הגרית לכם. היית סתק גמן וין כבישתון, קילת מימס, קילת תוירי, קדישי, ברם פשאפס, אם תהיית דובה שבקדישי. ידעו פנזורך גמן, תק צבא ערבית, מגרס נצדקם בערבית. דרב סעת מרו, איזוכת, דרב עוד גביסט, אז נתוך תבין שכים את זה. דרב גמן, תחכים את הידוע, אם דגרוי סעות, מכן מגרס נמנש בערבית. זה יזדו עם בניי ברכוכת, יסחתנו בניי ברכוכת, מגי צין מרב, דגוי ססר הפר, דרב עם קירס יוי, עם כל מיני זכן. ועשת מדוד המעלה, דרב עטוס עוז גלרן, את הדגרס את המן שכן ומתייסן. אם דוד המלך זוג תשן, אוי לך בדרך תום מי יש עשייני. וזה דוד המלך בית שן, אוי לך בדרך תום מי יש עשייני. ועל דנגרס נצדק, שחף מזכן אין שדה למעלה, כנס תגור נשביס נוסידוס. המולדוס קינדה, המולדוס גבו אמה, המולדוס הרב, אז הרב רפסול מחזה גבין, לייסנו מוי וצר, לייסנו מוי וצר ומברי. אפילו סקיקתו זכון יש נמטטנו, אבל דמי בשנובך. אם אני צריך מחזה גבין דאח ציור, לא תשמע הרג מן הפנטט, נשגרת הפנטט, נשגרת אף דממה, נשגרת אף ברידה, נשגרת אף קיין, נשים מקבל גבין, יסירים באב ובאמס. ביזר זוכי גבין סוף עקוב עדו את האמש ומטרוף. לטט את מצרי גבין, לטט את המיבר גבין. In a zand feilig ne ganze Welt alle weißen Erde rieb zot moir von eibisch nemes. Er dit mimes i pschietes in beemes, mach kein mönisch kachasch boines, in eigenem Schmeil ne mafset. I dus dem is er ausgefeid, nein, dus darf man sich lernen, ganz er eben stammen, ich kachoch me. Dus ist was man darf nehmen. Dus darf ich lernen, jeder Mensch boi von Pute geit arriba zahne sachen. Oder wissen, wo er wird dem Werder betach. A viele paar Schkufe rischöne, kiekt das nicht also, aber besäufe ich du, was sich aus der Rosa, viele auf David das also. Also wie der Heilige Baditsche versucht, אז איש לך אמס, זה אמס אומה לא היבו, איש לך אמס ארצו, שנאמר אמס בארץ תצמח. תח שזה בדיד שלו. אז נומל, ידנסו עם איתו בדרך כנען, או בזוג צבוע פרזן הקינדר, זה משום כאן אמס, אבל מת אמס דף נסקיק קיקטוס המתמצדיח מנשייקר. אבל עוד ראי פשוט גמחת הזוי, הסלזן, אבל סויפי של דובו מתשייקר מנשמצדיח אפילו עבדי בתוכניש. אז תקנו בשקוף הראשונה, אבל בסויפי של דובו נשנו אופיין אותו עבדי בל. אמס מארץ תצמח. אפילו אם דמיון איש לך אמס ארצו, אז אפילו אם דארצי סוף דיוויל תפניש מסדיר זה נור מת אמס. ועל דוס הדרייבי של גמיס מחם ועל הניש, אידוס הזג לא יש לניסוי, אינם צריך לשגן פסגב הזה. אם דרם אסיס שמרדית של הקיק תסוס עבדו שינויים בברי הסאוי לו, אבל אם מדר שידוע המשמור לסוף הסיגמין, ודור המבל, וסדור תזיקים את השייקר, צינויח, המזל רוח הענמן, ועשס דשייקר, איזוך את הגמיס הבריאה. ודוס את דשין דלת, ודשין דלת כיהודי את ראשיתי וזדוי ושקורים, וזה הייתי חזר לזה, זה נשקרונים. איזה איזה נדשייקר, דוס את דשין דלת. זה לא דוד עכשיו תכן שייקר דוי וכסף נויית, דוס עברת לשתית נייבץ. אבל הקופונים, איזה הקים אינם זו למערננם. ואז עם כל אורחי אפילו שיידים, אז עשו זה אוכל ערננם. אפילו זה איזה נשכן גש מזדיגי זכן, ובבס תוס הדמבל, יגיבין הדוב הרוחני, וספילה השין דלת, וסלום הזום, הבדרך הטבע, כן השטיין קייגן וסר, או בדרוצת גבין הגיוס הזכבס מזיקים את אובי שין דלת כוח הסתימה. הרקים את הלמרן הנה. יזוקתם נויה, אחרי שתי הייתם מטר שאינם תנו על הפרופולוק. דיוס תזיק, עושה שכזיק. איזה ריגן יזוק דם מטר שלו גטרוף נזיק, דם שייק, גטרוף נזיק, דשנמזה. אין אותרים גינים אין, את שגעת כאן בריאל, ידעו סדריי בשתה גמחת, אז זה הדמלס אין דה שייקר בסוי כשדוב אין לי צריך לעשות את השלומה הזו. אני אומר, כן, תסך גלוב מן דיגן הזה, נשתור בונק השייק לנטש. ידבס תוס ונדות כקטוס, עדו סיניש גבים בום בדברי עשו אלום, עדו סיגבום בדמה, בלי גבום דר זך, עמד אוגביש דה שייקר, המזלזיין עמד שייקר, ונשמע צליח אפילו עבדי בתוכניש. אין לוס למסרס אפילו בשקוף הראשון, קיקסי שעושה רואה, בסוף שדובר איזה חסבסבר כסיידם לסמדגים ביום המטאביסט לסבוננס, זה אפילו דייבל מצ'ייקר מאיש מצליח. ולאט תריג, כי צריכה לסדרה יצריק. וזו, אנחנו פשידים לזכן. וכשרד מורג נכנע מגן דבר ועטר עם פרשס בולוק נמצלתן, אם מורג אתם צריג אני צעסך עניין לפי פרשת ועצי וסמאל וולטן, וסמאל תחרות ראש מסן. שתי דו הזו.
אם ליקרא לכו, ואחל כוח חסדו השדר ולכו יסל סעסה, ואחר כך פתחן לדרש ואייל לבין מומה שם מפתן ויסעס. אום שגרן זה גם דעיקר הוויירן, דעיקר בעיה וזה, זה, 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 זה בילה מצח מסתבך כי במתנאי ושלמדים את רגעי נגזם כערה, מדמין יפי שם מפתן ויסעס. תראי בשתזוק אתם, דוסי שגיים. פבוס, דיביס דחגיים שלט, יחזוק דו לא יסו לסום דיסי שמסי על זנצי שלט. כיוור איך ישלט מכמן אין עבדו אופי מרבוס חלציזן, אבל אין עוסקים פי מקור הברוך הוא איזה אוסגרד אין פרצנט, יאפיל איזה שלט נצטוך נשאר הבטן, אין איזה שכן ישלט נוח נש. כרגע באפו איך איזה חשוף רגן, אפיל איך איזה חוף רגן, זוח בו נש. אבל סינו כיוור איך, האמן איזה אוסגרד את נשאר הבטן נשכן, נשכן כלול, איזה שכן אין אור, איזה בו נשחק מפהם. אבל אתה דפן אלו מוזיך נשאר עושה מיינו סויגן, אבל אוי לך בטעם יאילך ביתך. אין מיילה, אבל רק שצחר צביל גיים, נראה שדביס גיים, נכון שכם בעדי גייסט. נו איך וייזר דיליס גיינטי שלט, דיס נשכן השלט. קודם כל איך איזה חשוף רגעים, זה אפילו די שלט נזוך קורנש. אם פין דת, אין עזו יסט אוך נשכן השלט. אם איש עשה שכן השלט, די סטנדאפי בינשנוחת. נו איך ויניש עז וינשן, אבל דיס גיינס די וינשן. יבוס גיית, רגע את החשתי וינשן. נו רגע את ועל שם הפתני בישרץ. מדי מותגני. די מחשוב אפין כפיר, אז שם הפתני בישרץ, מדי מותגני זן קיירה. אמאי תזקן ארן דמאי ושנוסו משנגרת יהיה נבוא בעריך איזה איניפין אין תפילו וסעמו לידוס גיט נמו לידוס ניש גיט ונדרי אין תפילו איזו עצלו אמיץ לצידה בן אין תפילו ואיסור את הרייס את אמצי דסגור גיט יקור ואשם לכל כל אירוב די סימקר ודמש דמאי ושן אידוס אלף באוכניס ורגשניס אבל בן דיין תפילו איזו ביטא איניה וסעם ביל מוער רחנו זן אמאי תדרי ושתות שכן רחמו נסביל ארן דמאי ושן אביל מזבזן פרי ושן דמצי דסגרס תקפיר in dem sie sich hat eine schelfe nicht nur sich eine schelfe was noch verkehrt der mensch darf wissen wie viel das rachmunes auf sich hat drei bist million mal eins auf mehr rachmunes auf dir in die versteht gut und drei bist versteht der beste keiner versteht dich nur drei bist weil es geht von dir einfach was auf dem welt was du damit zu beten und kafaros und drei bist will dann sind viele bei zu der reise der zadik und dafin kein mensch kann zu ist da so abkhine in der russe muss er davon wohl nicht beten aber riebe der riebe menschen sind nicht das אם דמי שפילת סי קווייג'ד, דרי בשטות גבורת דמי שזה חוסן, סי קווייג'ד, זה רד מתמיה. אבל רבד בסוף של דור הזה ביטוי שזוג נוח מבטן, דו דמי ג'ונה, שם עטוי בעין ויעשה, אבל באמס פשטי דרי בשטות בסר הוא סי גיטמי. די מחשוב לפי שם הפתני וישרת זה דו סי קפיר, אם מדי מחשוב עד בילום גנדיק בתנאי בשם. וזוג דתוי רבד טוב, היו כאן בילום בבויקר ויחבי שזסן ויחבי שזו מייף. שאין משקים ואוני משקים, אין שתיים אוף לדברי תואר, אית שתיים אוף פינף הזייגה פתוק, זאת אומרת שתיים שנו בחצורס, מי שתיים אוף מגייתי מיקווה, לגרסתי גשמק, וזה פנוך מרוון קוטלר, אפקט היינו וסלם, תריסוס חרזוין, אז תום ינא אותו בדייבל תוסטניש. לגרסתי גשמק, וזאת את הבאי סער, הבלת גמור הפעם דבלן, נמית נבוך גנאי נתחת, נשאב אז גנאי נאלגן, צמדו את הסנוך גזות. לגרסתי גשמק פנאיד, מי שתיים אוף, ולטח אנטי גצאטן, עבר מקווה, מתעבר ממקווה, אם לרן טויר סידס וקטילי ממגי דוונן, אם שפייטר נוך דם עמיז הרוסגן סידה עבד גי פנאור סידה אנדר הטוג סיס דייבלט ניאנלט, די על אנדר אובן, מרד שיש ויזום נשיינת זום נש דייבלט אובן נש, ויזו רב נחמן, אז אוילמה בווייסטר הסידו, אוילמה זה גלייפטר ועד החזל זוג נסידו, וידו סיס וייסטר נשאולדו ידו גהנם, דו עלי מאונקם טויר מיצו סיס הגהנם, מן שזה נסמיית, הכתי עם קיר, תורזן תמיין שזה נסמיית. אם מרד שנשפין פריים, מן שנפין גויים, וסבד הזום נשכסים חסכיים. או ברבד יידן שמתר מיצס, יידן נורמה מינים, וזה אומה שרש בקדישה, איז כן אני לב נשפין את המינימום תמוס, הגוי פילטינו למה זה, כן עדו סוף נשפין. ועל היית נשרש בקדישה, כן זכש מתחה ברזן, לפער את מנסה ספיניתה בדויות. ועל המן שמסורת השרש בקדישה, כן נשפין כמתם פינו למה זה. אוי ואות יש כאן מינימום חיבור צמאי ושנציטוי רמיצס בסוף שדור הפליר את הדגן סתם חיים. אז עבדוס לזה בי למדוב כשאנה פתוקס, הרוס האור כשאנה פתוקס, נאמר לזה גיפופן כדרך שולש מלוכם, זה כדרך מלוכם וכשלוף שולש שולס, לא רק כשאנה פתוקס פסינה, צחר הגן המן שזה אור כשאנה פתוקס. ויחו שססנו ואילך נצור אמוי וראש הזוג מכאן שעשינו מקלקל יסס השיר שחוב השיב בעצמם. ומה הקדוש ברוך הראשי פקעות מחבור מבים שנאמר ביישק מבור מבק ויחו שסך אומר די ראשי בעצם די חזר לסנדרין את השיר ראשי. זה כבר קוד מחבור מבין. אבו מבין איזה אורגשטן הפרטוק סמחן דהקיידה. ארד שטייטו פרטוק סערגן המנשן צישלטן המנשן צירישס. ודוסטח דחיליק מאם בין תלמידיו של אבו מבין לתלמיד של יהודה מרושה.
ביל אמרו שאת זורכת מנחצי הגרסר לדרג אפי נביא, לדרג אפי מויש רבייני. או בבוס דוסי דרייביש, בבוס ביסטי, דיביסט אשתיק שמוציין, אשתיק רוש, האחזר. אבו מי נזער עליין, צריך קילו אבג עם פרייבשן. ודאי זוג אחר למול. אז דומן שימבר למדרייגס, אבו תום שבונו דמדרייגס. אפילו לב דמדרייגס כים פצד הקדיש הזוי בבילום. איזוק נחש את המנש את הגויס המנש. כן, אז סיבס פרוס הרצו יפי מצדם. אבי וייס מנדהם, אז צימס פין דקדיש, צימס פין דסית רחר. עוד הצען זרוג את אלה סידו בזה, ואין צריך נשתו בזה, אבא סיסרו. יא, יא חבוך שמלי פעית. איז דו סידר עניין, וזו ידע חיליק, מויש רביים את הרומביני, הרומביני איזה עין טוי, מפגין תהיה נם, נפש איך הוא ודף נשגור, נשריח נמיך, המחת נשפזיך, נביא למיד הפקרת. ידי מין יזאת פן, אמן שטרח נשפזיך, הטרח תפי ינם, דו סיקדיש. טרח תפזיך, דו סיסיטרח. אבל כפונה, מה הקשר? הרומביני שתי טוב, פרדקאי דסי צחוק, אינר שתי טוב השלטן, מה הקשר כבר קודם חבור מביאים? ואין בילום שתי טוב צי אמיץ ובוס דה השוואה בכלל. ואין בילום שתי טוב צי אמיץ ו... אינה ביל ואזנה מחדם... אז אביל ואזנה מח תוך אמיץ ו... אם מסחיז זה דולם דרייב של אלף אחד ושילום דו בקן השלט נהיין. כן, אני אומר, אבו מביני שאומר שנסך פרדיר, דשתי סטוף פתוקס. אוקיי, דשתי סטוף פתוקס זוג דהילים. אבו מביני שנסך, עסך פרדם אומר שנסך פתוקס. אתה כגמונית נזל בגגת ודיר, אינו דו שמחנים יגמי. אבל בשעס אבו מביני שתי... בשעס בילום שתי טוב פדה גרסת הוואר. אם אבו מביני שתי טוב פדה גרסת המיץ, זה בוסי בכלל דה השוואה בכלל. פשט לסדף מזום, אז בידי מדעקאי דסי צחוק, עוד אבו מביני מכניע גמיין, מדקוי את מסיר סנב, שהקיין הזו נשכן השלחצטין. קיין נשכן אובי שאין, אם אין גם דרך הטר במיץ, אז כן, זה קיין הנשכה שלחצטין. אבל אובי שכם זה קיין מונש. אבל איזה כנוך רב מיילך בידה מהמחניים, כן צדיק עם המויר דגזח וסליק תמשת. ראי בשלוטן דירושה, ישי גאציינר, די שתי סטוף אופצי ושנהידן, כבר קוד מחברו אביה מסוד גבול טוב ושנהידן, ועד הפתאום מסירס נפש, ראי בשנהידן, מי אופצי ושן כלל לסול. אין סמי שיגן מגן, אז פר המצווה את מוני שכן טוב ושנהידן, אלא עבד בן סדה דוד ודראי בשתות כב יוכל גאיס נו ושנהידן, או בצנור כב יוכל אופ מוני שכן, ועל באמס אין אשתו הזדך, באמס אשתו הזדך, מכל שכן בדיב ודגייס תפציאל קיין איימשן, אבל דראי משטרה יש טוב ושנהידן, כב יוכל אין אשתו הזדך. אין סור המויב ליבר כלי במשור. אז סור המויב זה נגוון הזכר רשום הזוי לי בילום. אפילו בולוק עליין זה נשגבין הזרוש הזה ובילום, או בדסור המוי וסיבס צחוס מראה שזה נשגבין פינקטר אחר רשום הזה ובילום. לפער דזיק נימידים זה נגלח הווי יגנן, וזה זה יגן לבטו. אפילו זה קייגן דם סייכל, ידע אין הפשטה את הדהיד זה נדרייב שאתה ספורק, נדרייב שאתה נשגן קייגן זה, או בנאמן שהיא משיגה, הבינה שאין דם אמס גאית תמיד כוח איף שדוך. ואי חרף הדקים כאוי דחי קו יוחס, ודרייב שאתה אופגר את הזרגעית. הוא דרייב של צחוב גרקט, אז רגע, דברת גברנג דרך ברמי לחץ מיניהם, הוא סדר גפין, פין דקידיש, פין זן האויך, הנה תוך גבול תנוך מחזן האויך, מר זן המטור אסנור ריש, אז פין שלך תקע את מביל הזה, והקוף מחתר על צנוך, פין רוח מחזן זה וזרח. אלף מזה, בעשייה צמר לך השם בדרך, לסות אני בורך ועל עשי נשאי נורים. ודרה שם, כי אוי לכי, רוש, הדוב הרב, אין עמוק, ומנסה ודאי, הוא סדר רייב של אור גרקט. der eibisch der sucht der klur as a bin ich der schelt ne sucht der klur as ich mastier san sich schelten in des was in ein er so schema faten weis rat kein kol ad divis tin azach der eibisch der bin ich treib der klur gesucht die hol lip no hin ich hol pin ich will no hin in die guys king der eibisch muss schon ein gefühl hat ich in noch ein takadim no schmissen der ringe für schema faten weis rat so das ich is kim ta malach schema malach shrach mit mesutem le malach shrach moyo ודה אמר שרח מהם ברדוס איז גבי עם פינקט וייס איך נשט, אבל כן זן הדוס עם מלך גבריל ודוס איז גבירה שבקדישה. אמחת כגבירה סוב עד המטורס עד הייניף עם גבירה שבחסת. ואוי רואי צלמון ממלאכת שייכת יהיו בוס בוס איז גבי עם המטורס עם מלך גבריל אתם גאות כמו עיניי זה אמפים זינדינג את רחמון איז גטופים איזו נשינדינג עם פלויון ואמפים בי דבל ואני אגעת אשר יש בקדישה. אין עוד גאה דבלת, אין עוד דקן תומי ינבל תוך או בתום, אז גאית זן אסמה לסוס, גאית מקסים זן, גאית פנם צינם אין אלה מדרייגס, אין התפלין עם די, ולתים פשטי צריך יהיה נבל תוכת. בל בלת מזין די רשי, זה שוירי רשי, בלת מזין מאז בצן. שניים נו, ואם הוא יהיה, זכשי את מטרקים תוך לרנן, וזאת רשי מכאן, וזאת מחושי והיו יוצא לדרך ידך ומשניין יש משם, שבחוד משם שם זה, זה פשטס, זה פשט מרשי, אז יהיה דמי שזה גאית, או עושים את הווייגנס, איזהר מסיקים בפרט המולי בצעתם, איגבי איזהר מסיקים, צזן המעלך בדרך יחידי.
דאפר איז מומלץ פיידריי מציגיי מיט נאָך איינען. אבער פאבו, אבער חושב מן סטאם אז ער איז ישראל איז ער רילו חבים חזק. מוס איינער דאָ פעלט פון דעם צווייטן, אַליין גייט נאָך איך קען אייצ. אבער או דעם חושב מוס מיט דעם טום אז איך מאן ניצ נאָך נעם צוויי געבונען. פון איינער דאָ זאָל העלפן איינער דעם צווייטן און דאָ העלפן איינער דעם צווייטן, אין נישט דאָ דרייב זאָל דאָ העלפן פאַרן גאַב, אבער דאָס איז קיין דרך הרץ. יצא מצריג אין צדרה שפירת. לכל ערב זה המון ידיג ישבר הזך. לכל ערב הולטיך גזוקת. ידע מנש ונישט רשע וזרע שזוג דה אמס פין החזל. ואותי ידע מנש השתנה. פרוס איזו מזוג המזוג מלאך גבריל. פרוס ערי קימן. הוא פאותם זו נשאלתן. אבל שאלתן עוד שם דרייב שאתה גדיר את המצאי ונשכן השאלת. אוקיי? אבל דרייב שאתה בילך שזו בין שנוח נש. הנה זה מה שנראית אף לדה ברוך עשה זרוע זה כימן נשכן גית הזך. לפער דרייב שאתה נשגבור באמס הזו גיים. איז לאכול נזקים אין דמלך גברי, ופסרתם זו נשגיים, כדאי הזו נשחס ושולים בין של דעידן, וזו זה נשגית. תרבוסם של ראשים הראו יעשת צדיקים ממשם עזו גם בעריך, הספרו דברוך עשו נשגבי נגית. או בראשי מידה חזר זוג נשת הזו. נאי, ניש בל מות רחמו נזגת טוב דעידן, מה מות רחמו נזגת טוב בי לא מות רחמו נזגת. וזה פשט. אוב דעידן אופן נשגר רחמונס? אוב בי לא מדגויס הרושי, דגויס השי גצות מרחמונס? נודו לי כדי נקידה, אמור לי כדי נקידה. der alle nationes da is eine mit vade drei bist du an nationen fin de klippe fin zionis fin fin kommunismus fin a skule alle skule da da alle nationes de jidische nari begang mesh de yom sachung gem dem tesh aratim im mitzrayim also wie khili das kemen shu palten weil das hier rede zur khalif sind zersteinisch wo das muss mir itam tu mit tumelo echot kdai tsu zoy khazan tsam drei gem mis an nationes in drei bist nemt de khash masach mensh min fan wer sot a shurish bikli she tsrikim in wer nicht de takdus de matur zal ragain aber sot nicht tin de yride tsrkhali mizan ki yede du she bikli she smil zoy khazan yede git zakh mizan yride tsrkhali aber da mi zoy khat is aber de dev zen zoy khaz az az zindig ne shma mesh no gven bir bir rabanetam mit tsmikh khum mezum kurev lechet u da zum adus mein kem shvar tshim oim dem as kurev lechet is aber de besser או בדרייב שתנם תחש מזריב ודריב ובתוזן חטו אין מאמה שנעמוד את גרוב הווירס, פין דזלינג נוח דנסיוני נסיס בייס דרייב שתה דרו זוהי נסי מי זן, סיכן נשאר דרן. דרייב שתנם תחש יאי דזך. איז ממילא, דוס כמה נשצריק אלתם. עובדים ונשאי איך צזון מצ'יקה המלך של רחם דרוס צריק אלתם. סוף תשיטין, הם עסקה דורדים וביל המזערוזי גנגן, אין עוד גבין שאידן, אין עוד גברינג דמחמאות פרדהיד, נשתו בריכטיגי פלץ, וידרמד רז'וק לצערן גברינג תנגאווה, אין עזו יזערוזי כימן עוד עצי מצליר, גנצי מחטיזן שפטר, אבל ברגע מלצח גרויס, אם בית יש כאן אילפן אייברשן, אם המחטיש כאן גדור ומסיוגים, כימן פנון צבוס מקים טון. אבל דוס כמה יש צריק אלתם. ועל דוס הנסויים וסידיו זן, אפילו דרי בשתווי סתבוס את זן, מכן עשי שצריק אלתם. עובדים את ישלפן כמלך של רחמן. נורבוס נוברט יוזר רגע נצא מר שרחם בילום. וז בילום מדברים כלי ידח מן הנידח אבאת אפסה שרש בקדישה. אין אירו תוך באויסר רגע איזה נחגמי נפה זו יפיל זכאי המזל משיק נאמר של רחם למונו עם מלאכת. ביזר שינגבורם הבחינת במשל המנסוין אבל זאת פלו יונדם סחיס. ואם כל זה שתה אתן סייפר הגלגילים וחיל ידעת גאת אפסה גילגל שפטר אבל אין דם גילגל הקופונם אין דם גילגל תפלו יונדם סחיס. aber du sam mol dige meseras kim dem ende ich wis du nationes mir ken ich wissen in jede sach in den finanze so in jede sach die nom gedab solche sonst mit teuer und gemis der gem mit der timme a viele drei bist du wis das sachen ding mit aber es mamisch in azoi gewen beim gedab tam in der erste mol nationes so doch gewen große nationes wenn der eigel mit dem ragel bechili bechili in azoi is gewen tam mol gedab tam ge bei scheine in azoi vor dabei ist das schließlich doch da nationes du da sagt ich dir in der Eifel der Elfen, du lach takke mit dem, was man sich kenne alten Bekdische, in Schivetin auf der Sache, was mich nicht schon gewohnt. In mit dem, wenn man sagt, in seinem Maler, an aller Schumus, an der Duchess, in den Zeutze, sagt du isches, in der Achchen, jäiz, in der Rechisch Gudel, in der Rechisch Gudel, bei Emes, was ich kim bekur, Mamesh, der Teure mit der Kedische, was mich hier hat zu bringen, Erzesul, mit der Plimies von Erzesul, der Teure mit der Plimies der Teure, in der Zeuge, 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 in der Zeuge,